כולם. אני עושה לכם שיתוף מסך. בוקר טוב למי שמכיר אותי ולמי שלא מכיר אותי. שמי טל פרנק בן משה, והבוקר אנחנו נעשה את מה שהבטחתי לכם, SiteWatch. אני רגע אחד אקטין פה אני אשים לי את ההנגאוט בצד. תכף אתם רואים בטח מיליון אחים. עושה ככה. איך אני אוכל לראות גם את השאלות שלכם וגם... טוב, תקשיבו מה אנחנו עושים. את השאלות שלכם, את השאלות של מהלך הוובינר, בבקשה, אתם רואים פה את דף התודה? בואו תכניסו לי פה רגע בתגובה, ואם אתם לא רוצים שהיא תפורסם, אז פשוט כשאתם מגיבים, לא. חבר'ה, אני קצת הסתבכתי, אני מודה באשמה. אני רגע אחד מפסיקה לכם את השיתוף מסך, כי זה יעשה לכם בלגן בעיניים. אני הפעלתי פה בצד שמאל מקום לשאלות. תראו לי, מי שרואה, תכניסו רגע שאלה, תגידו לי שאתם רואים את המקום של השאלות, לא הצ'אט הרגיל, אלא שאלות בצד שמאל של המסך. אני יודעת מה, אני אעשה את זה, אני לא אסבך אתכם, אני סוגרת אותו, אני מחזירה את זה לצ'אט הרגיל. מה שאני אעשה, אני אצמצם את המסך הזה ולראות את צ'אט, ולצמצם את המסך הזה, אתם תראו את שניהם אחד ליד השני. אוקיי, איילת, אני פותחת לך רגע את המיקרופון. לא, את צריכה לפתוח, כי את השתקת. תפתחי רגע את המיקרופון שלך. פתחתי. את רואה את הצ'אט בצד שמאל וגם את המסך שלי? כן. אוקיי, בסדר. אז אני מתחילה. את המסך שלי לא. עכשיו, את המסך שלי את רואה? עוד לא. רגע, עוד פעם. אוקיי. אני מסתירה אתכם רגע מהשידור, ואז זה פחות יפריע. תגידו לי שאתם רואים את המסך שלי כולכם, תעשו איזושהי תגובה בצ'אט. אתם רואים כרגע את המסך? המסך חצוי לשתיים, בצד ימין יש כן, את המחשב שלי, רואים את הדף תודה שנרשמת ל-SiteWatch. לא אותי אתם כבר לא צריכים לראות. יופי, שלומית רואה, גולן רואה, מיכאל אתה רואה, איילת רואה, ומיכאל נעלמת לי. נפתח אותך רגע. מיכאל, אתה רואה את עכשיו אנחנו רואים את מיכאל. מיכאל, אתה רואה את המסך שלי? תענה לי בצ'אט שאתה רואה, כי זה המקום שאני אוכל גם לראות שאלות במהלך השיעור הזה. אין תשובה ממיכאל. טוב, מיכאל, אני מקווה שאתה שומע אותי. אוקיי, חברים.
אני מתחילה, אני חשבתי להתחיל ממי שרשם את עצמו ראשון, אבל אני אתחיל ממי שהגיע לזה, אז בואו אני אכניס כאן גם את האתרים של איילת, איילת וגולן. אוקיי. אני מתחילה מאיילת המטיילת, ואחר כך אני אעבור לאתר של שלומית, ואחר כך לאתר של גולן. יש לי ככה קצת שיעורי בית שהכנתי לעצמי על האתרים. אם יצטרפו עוד אנשים, אני אעשה. מיכאל, אם יש לך אתר שאתה רוצה שאני אעבור עליו, אז תכניס לי בצ'אט את הכתובת של האתר כדי שאני אוכל לעבור עליו. באתר של איילת, מה שאתם רואים בעמוד הבית, שזה זה חוכמה קצת קטנה, כי פה אני הייתי מעורבת בהקמה של האתר, אז זה חוכמה קטנה שאני אתן לעצמי מחמאות, אבל המחמאות הן בעיקר לאיילת. יש מיקוד, כשאנחנו בונים עמוד בית, אנחנו מסתכלים מה המיקוד העסקי שלנו, ומה מקסימום שלושת הנושאים העיקריים שאנחנו רוצים להעביר, המסר העיקרי שאנחנו רוצים להעביר ללקוחות. אם אנחנו עסק שנותן מוצרים ושירותים, אז כדאי מאוד שהמוצרים והשירותים יקבלו את הבמה. זאת אומרת שמי שנכנס לאתר הבית, לאתר שלנו, בכניסה הראשונה שלו, בפגישה המיידית שלו, יבין במה האתר הזה מתעסק. אחת השגיאות שאנחנו רואים באתרים, ואני אראה לכם את זה תכף באתרים שהעלו לנו כאן לשידור, שאנחנו שמים בעמוד הבית את ההודות שלנו, אנחנו מספרים עלינו. אנחנו פחות מעניינים בעמוד הבית. מעניין את האנשים אם הם הגיעו למקום שהם ציפו להגיע. למשל, אם מישהו מחפש היום פתרון לתכנון טיול בחוץ לארץ, הוא רוצה לדעת שהוא הגיע למקום הנכון, והוא לא רוצה עכשיו להתחיל לשמוע מי זאת איילת ולמה היא איילת ואיך היא הגיעה למקום הזה של לתכנן טיולים. אם הוא רוצה לקבל מידע על זה, אז הוא ייכנס פה להודות. מי זאת איילת המטיילת? מה ההבדל בין סוכן נסיעות ליועץ טיולים וכל הדברים האלה? לכן בעמוד הבית נורא חשוב ששלושת נושאי הליבה יוצגו בצורה ראויה. בנוסף לזה, הרבה פעמים אנחנו מציגים את נושא הליבה בתמונות בלבד ופחות טקסטים, חשוב מאוד שיהיה לנו איזשהו טקסט מבוא, שאנשים יבינו לאן הם הגיעו, ואחד הכלים החזקים שיש לנו לקידום התוכן שלנו באתר, זה האזור התחתון, ויש מקומות שבהם אנחנו גם משתמשים באזור צד, של תוכן שחוזר על עצמו בכל העמודים. ופה במקרה של איילת, אז יש מי שרוצה מידע נוסף, אנחנו לא חייבים רק לחכות שיגיע ליצור קשר, אלא יכול לעשות את זה מכל עמוד. אנחנו כמובן מאוד מעודדים אנשים לעבור מהאתר שלנו לפייסבוק, ובעיקר מפייסבוק בחזרה לאתר שלנו. יש כאן גם כן עידוד להיכנס לבלוג, וגם כן שטח פרסומי, שבו שאנחנו נפרסם דברים שהם בעיקר עם איזשהו הקשר לעיסוק שלנו. אם איילת תפרסם כאן עכשיו פנסיון לכלבים, אז אנחנו יכולים להבין את ההקשר, כי מי שנוסע לחופשה, יכול להיות שהוא יחפש פתרון לכלב, אבל אם היא תפרסם פה עכשיו חנות לשעונים, אז לא יהיה הקשר. לא יהיה הקשר סמנטי, לא יהיה הקשר ברור מבחינה עסקית, ואז זאת תהיה שגיאה. לימור ואורית, ברוכות הבאות, הצטרפתם אלינו. תכתבו לי פה בצ'אט בבקשה שאתם שומעות ואתם רואות את המסך כמו שצריך, ותכניסו לי גם את כתובות האתרים, כי אני לא בטוחה שאני יודעת מי האתרים שלכם. לא, של שתיכם אין לי את האתרים, אז תכניסו את האתרים עצמם. איילת, מעבר לעמוד הבית שהוא מחולק בצורה מאוד, מאוד ברורה, יש גם את הנושא של התפריטים, שהם מאוד מאוד ברורים בין טיולי בני מצווה למשפחות, לזוגות, לגיל השלישי, שזה הפרדה בקהלים. את אותו טיול איילת תתכנן, אבל היא תעשה הפרדה בקהלים. אני מאוד ממליצה על הכנסת בלוג, כי הבלוג מאפשר לנו מרחב כתיבה, שהוא כתיבה יותר אינטואיטיבית, יותר פשוטה, יותר קלה, זה לא מחקרים אקדמיים, וכמובן כל עוד הכתיבה תהיה קשורה, לעיסוק של האתר. זאת אומרת, איילת לא תכתוב פה עכשיו על הגיגים שלה בשעת מדיטציה, לא שאני חושבת שהיא עושה את זה, אבל
כי זה לא קשור, אלא אם כן היא מטפלת בטיול של מדיטציה ומדברת על טיול שכל כולו מדיטציות. זאת אומרת, כל כתבה, כל דבר יהיה בהקשר כזה או אחר לעיסוק של האתר, אחרת אנשים לא הבינו מה זה עושה. איילת, יש איזה שהם... אורלי בלי מיקרופון, לא נורא אורלי שאת בלי מיקרופון, מקסימום תשתמשי בצ'אט. והנה יופי, אני רואה את הכתובת של האתר שלך. איילת, יש איזה שהן שאלות שאת רוצה לשאול אותי בהקשר של האתר, לפני שאני עוברת לגולשים אחרים? יש מישהו נוסף שרוצה לשאול שאלות על האתר של איילת? כי כל הערה שאני נותנת על אחד מהאתרים שלכם שווה לכל אחד מהאתרים. זאת אומרת, כל אחד שיבדוק את עצמו אחר כך, אם ככה האתר שלו נותן מענה. לא כרגע. אוקיי, אז מאיילת אני עוברת, אמרנו לגולן. גולן, ברכות. קודם כל תדעו שגולן העלה אתר חדש, אז מגיע לו ברכות, ואני מזמינה את כולכם להיכנס לאתר שלו אני אתן לכם פה את הכתובות של האתרים שתוכלו אחר כך גם להיכנס אליהם. רגע, את איילת. אוקיי. גולן, אתר נראה נהדר, אתר מאוד נעים לעין, מאוד נקי, אני בכלל פריקית של לבן, אז אני אהבתי מאוד את הרקע המאוד מאוד רגוע. קיבלת גם פידבקים מאוד חיובים על הנושא של הרגוע ומשדר מקצועיות. אחד הפידבקים הראשונים שאני רוצה לתת לך זה, וכתבתי לך על זה גם בקבוצה, הפנייה בגוף שלישי בעיניי היא יוצרת איזשהו סוג של ריחוק. כשאנחנו בונים אתר של בן אדם אחד, כדאי שנדבר בלשון אני ולא הוא. אז כן לכתוב את השם דוקטור גולן פדידה PhD, ופשוט תוריד את המילה הוא. דוקטור לחינוך באוניברסיטה העברית, מרצה מבוקש ומנחה קבוצות. ברגע שתוריד את המילה הוא, זה נשמע פשוט הרבה יותר אתה, ולא מישהו אחר. רגע גולן, אני השתקתי אותך, אני פותחת לך את המיקרופון, רק רגע, שאני אפתח לך ולא למישהו אחר. תדבר רגע גולן, אתה עדיין בהשתקה, תבדוק אצלך מיקרופון אם אתה יכול... איילת, אני חושבת שאני צריכה את העזרה הנה, אני שומעת. טל. כן. היי, אני מאוד מסכים עם ההערה שלך. זה מה שהאינטואיציה הראשונית שלי אמרה לי. ניסיתי להתווכח מה שנקרא עם בונת האתר, ואני חוזר בי והיום אני אתקן את זה. אוקיי, בסדר. אז תדעו לכם שיש, אני לא יודעת מי בנה את האתר שלך, אבל יש הרבה מאוד גישות בבניית אתרים. יש אנשים, גולן, אני מורידה את שלא יראו אותך רגע, כדי שיראו את המסך של... אני מחזירה את בדיוק. רגע. אני רוצה שיראו את המסך. יש הרבה מאוד גישות בבנייה של אתרים. יש גישה שמחפשת שפונה למנועי החיפוש, ויש את הגישה שפונה ללקוחות. אני לא יודעת מי בנה לך את האתר, אבל זה בהחלט משהו שכדאי לתקן אותו, ואני מניחה שאין לך בעיה לתקן אותו מיד. דבר שני שהייתי עושה, גולן, זה מגדילה קצת את הפונטים. האתר שלך הוא רספונסיבי, הוא ניתן לקריאה לצפייה בניידים, וזה נהדר. בניידים אין בעיה עם הגודל של פונט, אבל במסך מחשב, הפונטים הם מאוד מאוד קטנים, ואנחנו צריכים גם... רגע, עכשיו אתם עדיין לא רואים את המסך שלי? איילת? רגע, אז אני אעשה פה עוד פעם רענון לשיתוף מסך. תסתכלו עכשיו, תגידו לי שוב אם אתם רואים את המסך. אוקיי, בסדר. הקהל שלך ברובו הוא לא בהכרח ילדים. אם הקהל שלך היה ילדים, הייתי אומרת אולי כתב קטן פחות מפריע, אבל אנשים מבוגרים כתב קטן מאוד, מאוד מקשה על הקריאה. אז אני כן הייתי מטפלת גם כן, משאירה את הפרופורציות
בין הכותרות לתוכן, אבל מעלה את הכל בקצת, וכשאני מדברת בקצת, בדרך כלל פונט 12 או פונט 14 זה גדול ונוח לקריאה, 12-13 זה על הכיפק באתר אינטרנט, אז פשוט תבדוק אם מי שבנה לך את האתר, זה פקודה 1 או 2 על כל האתר, ולא תהיה בעיה. מעולה, אני רואה שאתה משנה, כבר אתמול החלטת על פונט 13. עכשיו, אני רוצה הערה נוספת להגיד לך על המילה מאמרים. אורלי, יש לך אייקון? איפה אורלי, אורלי, אורלי? אורלי לא רואה את המסך? רגע, עכשיו, אורלי עכשיו, חברים תסלחו לי על הג'עג'וע היום, פשוט עברתי מוובינר להנגאוט און אייר, וזו פעם ראשונה שאני עושה אותו און אייר. אורלי תסגרי, את יכולה לסגור את המצלמה שלך, יהיה לך יותר פשוט, אני עושה עוד פעם אחת שיתוף מסך מחדש, אני אסגור את השיתוף מסך ואני אפתח אותו שוב. אורלי, תסתכלי עכשיו, את אמורה לראות את המסך שלי, זאת אומרת, רבע מסך זה הגוגל הנגאוט, ושלושת רבע מסך זה האתר של גולן פדידה פלג. טוב, אני ממשיכה. גולן, לגבי המאמרים, היות ומרבית התוכן שלנו במאמרים היום הוא לא באמת מאמרים, זאת אומרת, ההתייחסות למאמרים היא יותר אל מאמרים מקצועיים, מאמרים מוטי מחקר, אני רוצה שתשקול את האפשרות לכתוב, במקום לכתוב מאמרים, לכתוב בלוג. בלוג מאפשר לך שני דברים, גם להכניס את המאמרים האלה, את המאמר כמו שכתבת כאן, וגם אפשרות להכניס תוכן שהוא הרבה יותר, כמו שאמרתי קודם, תוכן אינטואיטיבי, תוכן של כתיבה רכה יותר, ואז יש לנו לגיטימציה לכתוב הרבה. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לבסס כל כתיבה שלנו על איזשהו מחקר, על איזשהו סקר, על איזשהו משהו מאוד רציני, הכתיבה חייבת להישאר רצינית ומכבדת את הקוראים שלנו ורלוונטית לקוראים שלנו, אבל היא הרבה יותר קלה ואינטואיטיבית בשפת האינטרנט. זאת אומרת, היא כתיבה שבהמלצה שלי אני ממליצה לכם להכניס פוסט חדש בבלוג ברמה של פעם בחודש לכל הפחות, פעמיים בחודש זה קצב מצוין. אני רגע אחד עוברת לעוד עמודים, הרצאות. גולן, מה ברמה האינטואיטיבית המהירה ביותר? אני רוצה לשאול אותך, אם מזמינים אותך מחר להרצאה בבאר שבע, אתה לא נוסע? נוסע. אז בשביל מה הכנסת את המפה? בדף כזה, אני, במקום התשומת לב שהמפה לוקחת, כי היא מפריעה, אתה לא צימר, אתה לא אולם אירועים. המפה מפריעה. אני את כל הנושאים האלה, 4 הנושאים האלה, שזה ההרצאות עצמם, הייתי נותנת להם במה יותר משמעותית. עשית את זה פה. אני הייתי אולי מחליפה בכלל בסדר, למרות שזה אתר חדש ואתה בטח מאוד עייף מההקמה שלו, תחשוב על זה קדימה. אבל אולי פה, במקום רק לתת אותם בכישורים כאלה קלים, הייתי נותנת להם איזושהי במה קצת יותר משמעותית. זה בנוגע להרצאות. בואו נסתכל שנייה אחת מהר על הדף סדנאות. אותו דבר גם פה. כתבת פתיח מצוין, ונתת את סדנה למנהלים. גולן, יש כאן, אני רוצה להעיר את תשומת לבך למשהו. יש כאן מבחינת 4 נושאים, זה מי הקהלים,
ולעומת זאת, כאן זה הסדנאות עצמם, פיתוח מנהלים ועובדים, תקשורת מקרבת, התפתחות צמיחה אישית והעצמה ומוטיבציה. זה ארבעת הנושאים הרבה יותר משמעותיים. אני הייתי הופכת את הסדר, זאת אומרת, פה בכישורים אומרת סדנה למנהלים, למפקחים, לילדים חולים, אבל פה מכניסה את הנושאים, כי הנושאים הם הרבה יותר דומיננטיים מהקהל. זאת אומרת, הקהל ימצא את עצמו הרבה יותר בקלות אם הוא יראה שהנושא מעניין אותו. זאת אומרת, סדנת העצמה ומוטיבציה, אז אני אבדוק אם זה מתאים לי כמנהל או כחולה או אתה מבין את הכיוון שאני? אני פותחת לך רמקול, אני רק צריכה למצוא שזה אתה. רגע, שאני לא פותחת למישהו אחר. הנה, פתחתי לך רמקול. לא, שנייה, לא פתחתי, שנייה. עכשיו, למה אני לא מצליחה לפתוח לך את הרמקול? אני משום מה גולן לא מצליחה להסיר את המושתק, אולי... איילת, אולי תעזרי לי, קודם את היית כמו אדמיניסטרטור יחד איתי. הייתי מהירה לך, גולן. אוקיי. קודם כל אני כותבת כאן את הטלפון שלי. תתקשר רגע ואני אשים אותך על ספיקר שתוכל לשאול שאלות, כדי שכולם ישאלו. תוריד את האחד, בטעות הכנסתי שם האחד בהתחלה. חברים, שנייה, אני מחכה רגע שגולן... אני משום מה לא מצליחה לפתוח לו את המיקרופון. הנה. גולן, כן. רגע. הנה, עכשיו זה בסדר. אינטואיטיבית אני חשבתי על זה ואנחנו כבר עובדים על זה היום. מעולה. אוקיי? עכשיו תכף לפני שנעבור להערה המרכזית שלה על המיקום, יש לי שאלה נוספת. כן. אני מעוניין להכניס וידאו קליפ. אוקיי. של 5 דקות. 5 דקות וקצר, אמרת דבר והיפוכו, אבל תכף אני אתייחס. אוקיי. בסדר? 3 דקות זה בסדר? רגע, תכף אני אתייחס לזה. איפה אתה רוצה להכניס את הוידאו קליפ? זה בדיוק השאלה, איפה הוא צריך להיות בכל הסיפור? מה מכיל הוידאו קליפ? דוגמה להרצאה, משהו מאוד מעליב, מאוד מעורר, אני רוצה שיראו איך אני מרצה. אז תסתכל, בדף של ההרצאות, הייתי פה, איפה שהמפה מזיזה קצת את הטקסט ימינה, ושמה במקום המפה את הוידאו. זה דבר אחד. דבר שני, תשים לב שבהרצאות, נתת בארבע תמונות שמתחת, בונים סיפור מנצח. נכון. רגע, אבל כשלוחצים מגיעים לאן? תמונה, זה רק זה. אז זה לא טוב. אני הייתי בטוחה שיש כאן כניסה להרצאה עצמה. תראה, יש לך הרצאת העצמה ומוטיבציה. אם אתה שם פה תמונות, אני הייתי שמה כאן, גם אפשרות להיכנס לתוכן, ויש לנו אפשרות לעשות את זה בכישורים מהירים. את אותו קישור, עם ההרצאה הזאת של נקודות מפנה, לאן היא שייכת ב4 האלה שלמעלה? להתפתחות וצמיחה אישית? אפשר בכל אחת מהם זה תופק. זאת אומרת, לי חסר שהתמונות האלה הן רק תמונות, אתה מבין? שאין מאחוריהם איזשהו טקסט, אין מאחוריהם איזשהו משהו שמשלים את הסיפור. אבל יש מתחת, תשרי, אני נתתי שם הסבר, מה ההרצאה?
יש הרצאה בפני צוות הנהלה ועובדים של חברת? אינפיניטה, וכתבתי שם, מחוויות מפתח לנקודות מפנה. מה רוצה את ההרצאה? לא, אני לא רואה. אני רואה מחוויות מפתח לנקודת מפנה, הרצאה בפני צוות מה? נמצאתי על התמונה. זהו, התמונה, אני במקום שזה רק יפתח לי את התמונה, הייתי מציעה לך שהתמונה תעביר ממש לעמוד תוכן. אני רגע אחד אכנס לאתר שכרגע בבנייה, אני אראה לכם למה אני מתכוונת. אני אראה לך דוגמה של זה. אוקיי. רק נראה שיעלה כמו שצריך. תסתכל. כן, זה ברור לי שאתה מתארים אליניאק. למה היה לך ברור שאני אביא את אריה אליניאק? כי הפנו אותי לאתר של אותה אופנים. אבל זה אתר חדש, איך יפנו אותך? הוא עוד לא עלה. זה, והקודם גם. אוקיי. אתה רואה שפה יש תמונה ויש תוכן קצר, וכשאני לוקחת אותם למקום הבא, אז זה מביא אותי למקום של כל ההרצאות. ומתחת לכל תמונה של הרצאה, כשאני הולכת למקום הבא, זה מביא אותי לתוכן של אותה הרצאה עם כל הפירוט שיש עליה. כן, אבל טל, יש בעיה. אני נותן מיליון סוגים של הרצאות. אוקיי, אז עכשיו אתה נוגע לנקודה של מיקוד, ופה אני אתן לך רגע אחד טיפ קטן. תבחר... רגע, יש לי... אלא שכשאני בא לחברה מסוימת, ואני נותנת הרצאה שלך, אז אני נותנת את ההקשר לחברה מסוימת. מצוין. אז כל מה שאתה צריך לעשות, זה בפרסום של שם ההרצאה עצמה, לכתוב שיש גם התאמה לארגון, לאופי שלו, לצרכים שלו, אבל ההרצאה מבחינת השיווק שלה היא אותה הרצאה, אוקיי? גם כשאני הולכת ונותנת הרצאה על שיווק רשתות חברתיות בקהילה, כשאני נותנת אותה בחברה למתנ"סים בנצרת, אני מדברת על תכנים שהם שונים מהרצאה שאני נותנת בגדרה, אוקיי? דרך אגב, סליחה על ההערה, אבל אל תעבדי מתנ"ס נצרת. עבדתי כבר. שוטף פלוס 350,000. זה כל המתנ"סים, זה סיפור אחר. אבל אני אומרת, כשאתה נותן את אותה הרצאה בדיוק, אתה עושה את ההתאמה, אתה עושה את האדפטציה, אבל ההרצאה לא משתנה. לכן, כשאתה משווק את ההרצאה, באתר שלך, תדבר קודם כל על הליבה של ההרצאה עצמה, ותכתוב בתוכן שההרצאה הזאת מותאמת לצרכים המשתנים בין הארגונים השונים. אוקיי? אוקיי, טוב, אני עוברת לאתר הבא, כי בסך הכל האתר שלך באמת עשית עבודה נהדרת. תודה רבה, המון תודה. רגע, עוד הערה קטנה, גולן. מקובל שהלוגו הוא קישור לעמוד הבית. באינטואיציה שלנו אנחנו לוחצים עליו ומצפים להגיע לעמוד הבית. אז תבקש מהבחורה שבנתה לך או מי שבנה לך את האתר, שיקשרו את הלוגו גם כן בחזרה לעמוד הבית. וכל הסימנים האלה של הרשתות החברתיות, איפה שאין קישור תעיף את הסימן. אם אין לך לינקדאין יש לך. אם אין לך טוויטר, תעיף את טוויטר. אם אין לך פייסבוק, תעיף את פייסבוק. אל תשאיר אייקונים שאין מאחוריהם קישור. בסדר? מצוין, תודה רבה. בכיף. אני סוגרת את הטלפון. ביי. ביי. טוב, חברים. אני עוברת לאתר הבא. אמרנו, אחרי גולן, אמרנו שרון. אז שרון, תעשי לי ככה בצ'אט שאת שומעת אותי, שלא הלכת לי לאיבוד. שלומית, סליחה. שלומית ולא שרון. שלומית מדברת איתנו מבנקוק. ושלומית, איזה כיף לראות שאת פה. שלומית, מה השעה עכשיו בבנקוק? אמצע היום. שלומית, את משווקת תיקי אור, אז קודם כל המון בהצלחה. המעניין הוא שאני פחות עסקתי באתרים כאלה מסחריים. מה קרה פה
אני פחות עסקתי באתרים מסחריים, אני חושבת שהאתר שלך באופן כללי הוא מצוין. אני רציתי להציע לך לחשוב על אופציה שהגלריית תמונות, החנות עצמה, בצורה דומה יותר לפינטרסט, כי פינטרסט הוא תופס תאוצה מאוד מאוד חזקה. ועכשיו 2:30 אצלך, שלומית, איזה כיף לך, כבר אמצע היום. פינטרסט תופס תאוצה מאוד מאוד חזקה, הדרך שבה אנחנו צורכים תוכן ומתרגלים לצרוך תוכן היא מאוד מאוד מבוססת על הרשתות החברתיות, וזה היה נותן לאתר שלך תחושה קצת יותר up to date, קצת יותר מודרנית ודברים כאלה. אז זה אופציה אחת. אבל אני אגע בדברים שהם יותר מהותיים בעיניי. פינטרסט, אני אכתוב לך את זה כאן. לכל מי שלא מכיר, פינטרסט היא רשת חברתית, pinterest.com. רשת חברתית ש87% מהגולשים בהן גולשות, ואני אראה לכם רגע למה אני מתכוונת כשאני אומרת, עד שזה ייכנס אנחנו נשאר פה. אז האתר שלך הוא בנוי על וורדפרס אם אני לא טועה, תתקני אותי אם אני טועה, ובוורדפרס יש תבניות שהן נראות כמו פינטרסט, זאת אומרת שהתצוגה של המוצרים בחנות הם ממש כמו הפוסטים של פינטרסט, וזה נותן, הנה זה פינטרסט, ואם אני אעשה כאן לדרבג, אז תסתכלי שגם יש את הנושא של השיתוף החברתי, וגם יש את הנושא של תצוגה שהיא מאוד דומיננטית, ואפשר לכתוב כמה מילים מתחת לתצוגה, וכמובן את המחיר ואת הכל. אז אני מציעה לך לבדוק את האופציה הזו. דבר שני, כדאי לך מאוד להכיר את הפינטרסט בלי קשר, כי את יכולה לקחת תיק מסוים שלך, להעלות את התמונה שלו בפינטרסט ולקשר אותו לכאן לאתר, ולהביא תנועה טובה של נשים שמחפשות לקנות דברים, מפינטרסט לאתר שלך. זה נכון לגבי כל אחד ואחת מכם שהאתרים שלו פונים לצרכנות נשית. כל מי שיש לו עסק שהקהל שלו זה קהל של נשים בהיבט של לייפסטייל, לא מדברת על נשים בעסקים, מדברת בהיבט של לייפסטייל, פינטרסט הוא מחולל תנועה פנטסטי לאתרים. כי אנחנו מחפשים, אתם יודעים, היום אני רואה שיותר ויותר אנחנו מחפשים מידע שקשור בקניות ובדברים כאלה, לא הבנתי, שלומית, את השאלה שלך אם להוריד את הלשונית. אנחנו מחפשים יותר ויותר מידע בפינטרסט שאוהבים משם רעיונות, ואז אם אנחנו יכולים להביא תנועה מפינטרסט אלינו, זה פנטסטי. שלומית, תכתבי לי עוד פעם את השאלה כדי שאני אבין אותה טוב יותר. בינתיים אני מתייחס לאתר כמו שהוא, אני שמה רגע את פינטרסט בצד. לא אומרת להוריד את הלשונית, שלומית. כשקונים בוורדפרס יש תבניות שהצגת הפריטים, בדיוק אותה קטגוריה שעשית כאן, נשים, גברים, תיקי מחשבים, אקססוריז, חגורות, צמידים, כל הדברים האלה את יכולה לעשות אותו דבר, אבל שיראה כמו לוחות של פינטרסט. אני אתן לכם אחר כך קישור באתר שלי, אתם יכולים להוריד עשיתי איזשהו מדריך קצר לפני כמה חודשים על פינטרסט, אז זה ייתן לך ככה לפחות את הכיוון הראשון. אבל בלי קשר לפינטרסט, עכשיו קשר לאתר שלך. התמונת הרקע היא מאוד נעימה, מאוד יפה, אבל היא מפריעה למיקוד של הראייה. אני הייתי מציעה שבכל האזור שבו מופיע תוכן, יהיה רקע קצת יותר חלק, יותר שקט לעין, שפחות יהיה דומיננטי ויפריע, כי מה שקורה, התמונות עצמם, התיקים עצמם, הולכים קצת לאיבוד. הם פשוט הולכים קצת לאיבוד, עם כל העלים הנחמדים האלה. זה ברמה המיידית שלי. מעבר לזה, אני חושבת שהאתר כאתר מסחרי הוא אתר טוב, יש בו חלוקה מאוד מאוד ברורה בקטגוריות. אני רוצה לדעת מה יש לנשים, יש לי אפשרות להיכנס אפילו לתת קטגוריות במהירות. יש כאן דבר שלא דיברתי עליו קודם, אבל אוי, למה אין לך קישורים ב-bread crumbs? אוקיי, אז אני אדבר עליו עכשיו. אתם רואים את ה-You are here, אתה כאן, אז זה אומר עמוד הבית, product category, messenger handbag. אוקיי?
בדרך כלל אני עושה את זה בצורה כזאת שאני יכולה לחזור אחד אחורה. תסתכלו אצל הילד, אני אכנס רגע לאחד הדפים הפנימיים. הילד, אין לנו ברד קראמפ, סליחה. אני אכנס ל-Wiseway. אתם רואים שאתם נמצאים, אני אכנס רגע לאחד העמודים שיש לי עמוד ועוד עמוד. איפה יש לי אחד כזה? אהבתי אותם. טוב. טוב, אני לא מוצאת כאן כרגע במהירות, ואני לא רוצה לקחת את הזמן שלך, שלומית. כדאי שיהיה כאן קישורים, זאת אומרת, במקום שיהיה כתוב product category, שיהיה כתוב woman. כי הרי עברנו מ-home ל-woman, ומ-woman עברנו לעמוד הבא, ל-travel handbag למשל. אוקיי? אז שאפשר יהיה במקום product category, שיהיה כתוב כאן woman, ואני אוכל לחזור אחד אחורה. עכשיו, שלומית נתנה כאן שתי אפשרויות של צפייה, אני יכולה לראות את זה ברמה של רק התיקים עם השם שלהם, ואני יכולה לראות את התיקים עם הפירוט, וזה מעודד אותי, במקום לעבור פריט פריט, אלא ממש לעשות השוואה בין הפריטים. שלומית, זה מצוין. בעיניי זה ממש עשית את זה יפה. עכשיו, שאלה קצת מסחרית, כל הפריטים שלכם בסייל? כל הפריטים שלכם בסייל. יש כאן קצת... אוקיי, את מתכוונת לעבוד על המחירים. כי ברמה ברמה המסחרית, לשים את הכל בסייל, אז עדיף לשים איזשהו שלט סייל אחד גדול מלמעלה. שנייה רגע. הלו? בוקר. בסדר, טלי, אני לא יכולה עכשיו, אני באמצע שיחה. ביי. לשים את כל המוצרים בסייל, אז עדיף לכתוב איזשהו סייל גדול על כל מוצרי החנות, ולא לפצים כל פריט ופריט, כי זה קצת מאבד מהאמינות שלו. כשאנחנו רואים שהכל בסייל, אז אנחנו אומרים, זה משתמשים בסייל, כאילו זה איזשהו זילות במונח סייל. אז עדיף להגיד שכל המוצרים באתר הזה הם במחיר ייחודי, או כולם בסייל, ולא לסמן כל פריט ופריט, או פשוט לבחור חלק מהפריטים לתת במחיר האמיתי. שלומית, יש לך איזשהן שאלות? רציתי להראות לכם, עשיתי ככה קודם בדיקה, כשאני נכנסת לפריט, ואני רוצה לקנות אותו, תראו דבר מדהים ששלומית עשתה, והוא כדאי לאמץ אותו, מה קרה? לא הכנסתי quantity. למי שמתעסק במחירות, שכשאני... קודם זה הלך לי יפה. רציתי להראות לכם שיש כאן שיתוף גם ברמת הפריט. זאת אומרת, ברגע שאני בוחרת לקנות פריט, מה קרה עכשיו? check out. ברגע שאני רוצה לקנות פריט, אז הוא נתן לי לשתף את זה אבל עכשיו אני לא רואה את זה. טוב. עכשיו יש לנו כאן אופציה של קישור ישירות לעמוד הפייסבוק, לאינסטגרם, ויש את כל מה שאתר מסחרי צריך, שזה כל הנושא של terms of service, policy, return policy, כל הדברים האלה. אוקיי. שלומית, יש לך איזשהן שאלות לפני שאני עוברת לאתר הבא? רק שאלה שאולי לא קשורה. איך אפשר לעבור מפייסבוק לאתר? זו שאלה ממש הבאת לי להנחתה. תסתכלו, אני כתבתי על זה פוסט קצר לפני איזה שבוע, אני חושבת. אני אתן לכם רגע את הקישור לפוסט. איפה הוא פה? יש עכשיו כלי חדש בפייסבוק, נורא מגניב, שכשאנחנו מעלים פוסט בעמוד הבית, קודם כל אני שמה לכם פה ככה בקישור תוכלו לקרוא אחר כך את הפוסט. לא עכשיו, תמשיכו להקשיב. תסתכלי, שלומית, אני אעבור רגע לאתר שלה, לעמוד הבית שלך. כשאת כותבת פוסט, את רואה כשאת לוחצת, תסתכלו, יש כאן את המשולש הקטן בצד,
בצד הפוסט למעלה יש הטביעי פרסום. כשאני אלחץ על ההטבעה של הפרסום הזה, אז עולה לי פה סקריפט. אתם רואים בכחול למעלה? אני פשוט מעתיקה אותו, ואותו אני צריכה להדביק איפה שאני רוצה, בתוך האתר שלי. זה קוד סקריפט שצריך להדביק אותו בתוך האתר, בתוך פוסט חדש שאת כותבת בבלוג, או באחד העמודים, או איפה שאת רוצה להכניס. ואז זה יופיע בצורה הזאת. רואה, זה הפוסט מפייסבוק. זה. בסדר? מתחתיו כל ההסבר. זה באמת לא היה כל כך קשור, אבל זה משהו חדש ושווה להכיר אותו. אוקיי, בואו נראה רגע מי נמצא איתנו, לימור, מי נמצא איתנו על הקו שעוד לא התייחסתי לאתר שלו רגע, בואו נתחיל. הילד דיברנו, שלומי דיברנו עכשיו, גולן דיברנו, אורלי, אני אעתיק רגע את הכתובת של האתר שלך, אותך לא ראיתי מראש, אז אתם תראו מה קורה לי כשאני רואה אתר בפעם הראשונה, אז ייקח לי שנייה רגע להבין, למרות שהיה נורא קל, תשימו לב מה שאורלי עשתה. סטודיו לצילום מקבל העין שלנו נפלה שם מצוין, אנחנו רואים שזה סטודיו לצילום. אנחנו רואים שכל מה שקשור כאן זה צילומים, תדמית, אופנה, ילדים, הריון, ברור מאוד, וגם הברוכים הבאים הוא לסטודיו הצילום שלי. אתם זוכרים את מה שהערתי לגולן קודם? אם הוא או אני, זה שלי. אפילו שיש כאן יותר מתמונה של בן אדם אחד. אני לא יודעת אם האתר שלך רספונסיבי ואין לי כרגע זמן לבדוק, אבל אני מקווה מאוד שהוא גם כן מתאים לגלישה בניידים, ואת בחרת בתפריט שהוא בצד, בואו נראה רגע מה קורה לנו כשאנחנו נכנסים לאחד העמודים הפנימיים. כן, התפריט בצד הוא סטטי, ובצילום אין מה לעשות, חברים, הדבר המשמעותי ביותר הוא לראות באמת תיק עבודות, כי אם אני לא רואה תיק עבודות, אני לא יכולה להשתכנע שהצלם הזה מצלם כלבבי, אז זה מצוין. עכשיו תראו, בצילומי אופנה, בחרת לא לכתוב שום דבר, זה שוק, זה תעשייה שיש לה את המאפיינים שלה, אני הייתי כן מוסיפה איזושהי כתיבה, ואולי אימי איפה עבדת, אבל לעומת זה בבוק בת מצווה, ולא סתם אני לוחצת על זה, אתם בטח ניחשתם, אני כבר בענייני בת מצווה השנה, אז כן כתבת. מה שהייתי מציעה לך להכניס זה תחשבי, זה לא משהו שהוא מחייב, אבל תחשבי על האופציה של להכניס גם כן מחירים, בעיקר בדברים שהם לקוחות סופיים, לקוחות קצה ולא ארגונים וחברות, כי צילומי מזון זה לא מישהו שהזמין אותך הביתה לצלם את האוכל, אז יש כאן נושא של מחירים, הוא הרבה יותר ורסטילי, אבל בבוק בת מצווה, צילום אירוע, צילומי משפחה, צילומי הריון, צילומי ניובורן, ילדים בסטודיו, כל הדברים האלה שהם לקהל הפרטי, הייתי מכניסה אפילו טווח, כי ככה גם מדברת התחרות. ובן אדם רוצה לדעת בכלל אם הוא בלבל שהוא יכול להזמין אותו או לא, אז יהיה לו נורא קל לדעת אם הוא במסגרות התקציב שלו או לא. אבל זה לשיקול שלך. מעבר לזה, האתר נקי, האתר לדעתי מקסים, את התאריך פה קצת קשה לקרוא, אבל זה קצת פחות דרמטי. יש כאן איזושהי בעיה תראו, לא יודעת למה זה קרה, עם הצבעים ההפוכים. עוד פעם, צור קשר, את רואה ששם פרטי, משפחה, טלפון, אני הייתי מעבירה את הפונט הזה ללבן, את המילה סאבמיט מעבירה לעברית. השארת פה רקע, גדול מאוד רקע, הייתי מכניסה כאן תמונה, אל תשכחו שמדובר כאן בצלמת, אז הייתי מכניסה כאן תמונה, ותבדקי אם יש לך אפשרות להוריד את ה-Create a Free Website, אם את יכולה להעיף את זה מפה, את הוויבי הזה, אז הייתי מעיפה אותו, כי הוא לא מוסיף לנו ברמה המיצובית, הוא לא מחזק אותנו שאנחנו משתמשים בכלים חינמים, הוא לפעמים מחליש אותנו, אז וגם פה את הטקסט הזה בלבן, בגדול.
אז יש, אורלי, יש לך איזה שהן שאלות מעבר למה שאמרתי? למישהו יש שאלות על האתר של אורלי? מה חסר פה, אורלי? חסר חיבור לרשתות חברתיות. לי זה חסר מאוד. נראה רגע משהו, זה מביא אותנו בחזרה לעמוד הבית, זה מצוין. לי חסר חיבור לרשתות חברתיות. יש כאן הנעה לפעולה, להתקשר לאורלי לנדאו, זה מצוין. זהו, מעבר לזה, יכול להיות שהיא עזבה. אוקיי, אני עוברת הלאה. לימור, איפה האתר שלך? אין לך אתר. יש פה עוד מישהו עם אתר שלא עברנו עליו? לילך, את יכולה רגע לתת לי את הכתובת של האתר? אוקיי, אני כבר... הופה. זה עוגות מגניבות. לילך, יצירות בבדים ועוגות. מדהים, מקסים. זאת אומרת שאנחנו רואים כאן עסק שיש לו שני סוגי מוצרים, ולילך הביאה פה בצורה מאוד יפה את שני סוגי המוצרים כבר בעמוד הבית, עם התמונות המתחלפות, אבל יש כאן את הרומנטיק בג ורומנטיק קייק. למה הבחירה לכתוב באנגלית, לילך? זה לא לגמרי ברור לי, כשהקהל שלך לדעתי הוא קהל לחלוטין ישראלי. אנחנו צריכים להיזהר מהדברים האלה, הקהל הישראלי הוא לא ידידותי לעברית, לאנגלית, ברמת האנטגוניזם. אז הייתי חושבת על תיקים רומנטיים ועוגות רומנטיות או משהו כזה, במקום באנגלית, פשוט בעברית. עמוד הבית ממש ממש נותן הבנה מאוד מאוד ברורה מה יש פה, דברים יפים. יש כאן פירוט ברור מאוד של סל המוצרים, תכף אנחנו ניכנס פנימה, איך זה עובד, שזה חשוב מאוד להבין את התהליך של ההזמנה של הדברים האלה, והעודותיי בצד. יש לנו פה קישור, תרשי לי רגע ללחוץ, יפה, קישור ישר ללוח של לילך, לפרופיל של לילך עם הלוחות השונות, יש לה לוח לעוגות ולוח לדברים, לוחות נוספים. שזה מקסים. האם את בעוגות עושה קישורים בחזרה לאתר שלך? הסנדלר הולך יחף. לילך, שימי לב, פה תכניסי, תסתכלי רגע. אני נכנסת רגע לעוגות שלך. אוקיי? אני רוצה להיכנס לתמונה הזאת. העוגה הזאת, התמונה הזאת, צריכה להיות פה. כי את רוצה להביא מפה בחזרה אנשים, כי תסתכלי, לאן את לוקחת אותם? את לוקחת אותם לקוקי פרי, בלוגספוט, לפריז של שרון בלוגספוט, לשקנאוז.com, את לוקחת אותם לאתרים אחרים, את מוציאה אותם לאתרים אחרים, תביא אותם בחזרה אלייך. כל הלוח הזה של העוגות, הוא צריך להיות 80% שלך ו20% השראה ממקומות אחרים, כדי שאנשים יבינו שזה לוח מעניין ויחזרו אליו. אבל תביאי מהלוח שלך לאתר שלך, לא רק מהאתר שלך לפינטרסט. חיבור לפייסבוק הוא מצוין, וכבר הראיתי לך כרגע איך לעשות חיבור מפייסבוק בחזרה לאתר. בואו ניכנס לאיך זה עובד. יפה מאוד, כל המידע, כל הפרטים. יש כאן מתקשרים, יש כאן את האימייל תעשי קישור. את האימייל תעשי קישור, קישור לאימייל כותבים בצורה כזאת, mail to, נקודותיים, ואת האימייל שלך. אוקיי? לילך, art13@gmail. אוקיי? זה קישור, ככה את כותבת קישור לאימייל, ואז כשילחצו כאן זה יהיה קישור לאימייל ולא יצטרכו להעתיק אותו. זה יפתח ישר תיבת אימייל
לשליחה. אז זה חשוב כשנותנים אימיילים שיהיה קל. אבל בסך הכל אתר באמת מאוד ממוקד, מאוד ברור, הצבע הסגול שלך לילך שולט חזק. כאן בחרת באנגלית ובעברית, זה בסדר. אם האתר שלך פונה גם לאנגלית וגם לעברית, אז תחשבי על עוד מקומות שאת יכולה להכניס את האנגלית בכמה מקומות, כי יש לך הרבה מאוד שטח שאת יכולה להכניס עוד תוכן אם את בוחרת דווקא באנגלית. אם האנגלית היא סתם, וזה לא הקהל שלך, תעבירי לי עברית, הצעה ידידותית שלי. זהו, יש לך שאלות כלשהן לילך על האתר? איך מקדמים אותו בגוגל? זה קורס בפני עצמו, קידום אתרים. אני לא עוסקת בקידום אתרים, אני רק יכולה להגיד לך, וגם דרך אגב האתר שלי לא מקודם בגוגל בפורמט הטהור של המילה. מה שאני מאמינה בו, ואני סוחבת איתי את האמונה הזאת כבר הרבה מאוד שנים, זה שהאתר שלנו פונה בצורה נכונה לקהל שלנו, הקהל שלנו ימצא אותו. אבל כדי לעזור לקהל שלנו למצוא אותו, אנחנו צריכים שהאתר יהיה מאוד דינמי, אנחנו צריכים כל הזמן להוסיף תוכן, ותוכן מתחדש לאתר. במקרה שלך, כל מוצר חדש, כל אירוע חדש, כל דבר שאת עושה, את מכניסה לאתר. ואת מתקשרת אותו בפייסבוק, מתקשרת אותו בפינטרסט, שאני רואה שיש לך פה חשבון, מתקשרת אותו בטוויטר, בכל הרשתות החברתיות. מעבר לזה יש מקדמי אתרים שמתעסקים גם כן בלהכניס את האתר ממש לאינדקס של גוגל. מה שאני כן מציעה לך, אני לא יודעת איך וויקס עובד, אבל אני בטוחה שבוויקס יש מקום להכניס את גוגל אנליטיקס, שזה אחד מהכלים הסטטיסטיים של גוגל. אחת הדרכים לחבר בין גוגל לאתר שלנו זה להשתמש בכל מיני כלים של גוגל בתוך האתר. אז אם יש לך חשבון בגוגל פלוס, תכניסי גם קישור לגוגל פלוס ולא רק לפייסבוק וטוויטר, ואז גוגל ימצאו יותר בקלות את האתר שלך. תעשי גוגל, וזה אומר, אני אומרת את זה לכולכם, גוגל אנליטיקס, תחברו גוגל אנליטיקס לאתר, זה אומר שאנחנו שולחים את גוגל ישירות לבדוק מה קורה אצלנו באתר, יש יותר מהירות שהוא יאנדקס את העמודים שלנו ויבדוק את התוכן. אם התוכן שלנו הוא רלוונטי לגולשים שלנו, ואם התוכן המתחדש שלנו הוא רלוונטי והוא מעמיק והוא כל הזמן יוצר עניין, אז גוגל יאנדקס אותנו בעמודים גבוהים יותר. אם אנחנו כותבים לפי מה שהיה מקובל עד היום מילות מפתח ולא כותבים אותו, לא כותבים את התוכן באמת ללקוחות שלנו, אז אנחנו ניפול בבור שבו היום הרבה מאוד אנשים נפלו אליו, שהם צריכים להתחיל ללמוד איך לכתוב ללקוחות. אז הצעה שלי, תמיד תהיו רלוונטיים ללקוחות שלכם, ואז גוגל ימצא אתכם. גוגל בשנה האחרונה, בחודשים האחרונים, עשה שינוי ממילות מפתח וכל מה שתמיד קידמו את האתרים לרלוונטיות התוכן, לעדכניות התוכן ולתוכן איכותי. הוא גם בוחן שהתוכן הוא איכותי, הוא לא תוכן שאנחנו מעתיקים אותו ומשכפלים אותו מאתר לאתר. כתב על זה מאמר מאוד מעניין, פוסט מאוד מעניין, זוהר עמיהוד, שהוא מומחה לקידום בגוגל. אז אני מציעה לכם לקרוא אותו. יש עוד מישהו שלא עברתי על האתר שלו? מי הצטרפה? אורלי, הפסדת. לא, אורלי הייתה, סליחה. מי שלא... אורלי, אני מקווה ששמעת אותי. דיברתי על האתר שלך ולא הגבת, אני מקווה ששמעת אותי. מי עוד? האם עברתי על כל האתרים של מי שנמצא פה עכשיו? הייתה לי את אינס רגע. רציתי לראות רגע. רחל נשומל לא הגיעה. אורית וסיוון ונורית אלבוכר, את נמצאת? אורלי, דיברתי על האתר שלך. אני אגיד לך בכמה מילים, ככה, רק כדי שלא תתבאסי, שנייה. איפה הכתובת של האתר שלך? אורלי.
אורלי, בכמה מילים. אמרתי שהאתר שלך מצוין ברמה הזאת שהוא פונה יופי ללקוחות. הצעתי לך להוסיף גם מחירים לאירועים הפרטיים, לכתוב פה בלבן, את התוכן הזה לא רואים, לקשר לא, זה היה בסדר, ורשתות חברתיות, ודיברתי גם על הנושא של הפרי, אבל אל תתבאסי, כי כל השידור הזה עולה לאינטרנט, אני אתן לך קישור של זה באתר שלי, אחר כך תוכלי לגשת ולשמוע את כל הפידבק שנתתי, אבל אם יש לך איזושהי שאלה, אז בואי תשאלי אותה עכשיו, ואז אני אענה בצורה ממוקדת לשאלה. ואחר כך, בזמן הקצר שעוד נשאר, אני רוצה לדבר איתכם קצת על נגישות של אתרים. אז אורלי, יש לך איזושהי שאלה ספציפית על האתר? משהו שהיית רוצה לשמוע? משהו שיש לך התלבטות? אני פותחת לך רגע את המיקרופון, בעצם המיקרופון שלך פתוח. את חושבת להעביר את האתר למישהו שיבנה. תראי, האתר שלך בנוי נהדר. אני לא הייתי... השאלה למה את חושבת להעביר אותו למישהו שיבנה אותו. הוא בנוי נכון, הוא מאוד ממוקד מבחינת הצילום, מאוד ברור במה את מתעסקת. אני הייתי מטפלת טיפה בלהוסיף תוכן של נושא של מחירים. הייתי מכניסה מחירים למוצרים שהם לקהל הפרטי. לא הייתי מכניסה מחירים לצילומי אופנה, ולצילומי מזון ולצילומי מוצר. גם כן תעשי חלוקה, את תדמית לעסק, אופנה, מוצר ומזון, שימי ביחד, אחד מתחת לשני, ואחר כך את כל מילדים, ניובורן, הריון, משפחה, בת מצווה, אירועים, בית ספר, זה סקציה נפרדת. כי זה פרטיים, קהל פרטי וקהל משפחתי. לגבי וורדפרס, גוגל יראה אותו מצוין עם וורדפרס, כי יש רעיונות מצוינים, יש חיבורים מצוינים בין וורדפרס לגוגל, אבל לדעתי גם בין וויקס. זה שלח זה וויבלי, זה לא וויקס. אני לא מכירה מספיק את הכוח של וויבלי בשביל להגיד את זה. הבחירה שלך בשחור היא בחירה טובה, כי היא מקפיצה קדימה את התמונות, אז בדרך הזאת אמרתי גם כן שאתרים של צילום באמת הדבר החשוב ביותר, האסנס המשמעותי זה התמונות, כדי לראות באמת את היכולות. פה בתוכן שאת כותבת, מתחת צילומי מזון, תכתבי למי מתאים, מי צריך להזמין אותך. כאילו מי זה סוגי הלקוחות? לקטלוגים, לספרי בישול, לתוכניות טלוויזיה, you name it, תכתבי את זה. לנוגע של צילומי גנים, האם יש לך מגבלה של אזור גיאוגרפי? אם יש, אז תכתבי מי עד. אם אין מגבלה ותוכל להגיע גם לקריית שמונה ואילת, אז אין בעיה. אבל כאן, תראי, אני דיברתי על זה באחד ההרצאות שנתתי, בהקשר של כרטיסי ביקור, אבל זה גם בהקשר של אתרים. לאנשים חשוב לדעת איפה העסק. את ויתרת על אודות, כי כתבת את האודות למעשה פה בעמוד הבית, אבל אני כן הייתי כותבת אודותיי ונותנת, מסבירה לאנשים מי את ומה הרפרטואר שלך, לא רפרטואר, מה הרזומה שלך מבחינת הצילום ואיפה את ממוקמת בארץ. כי אם אני רוצה עכשיו להזמין אותך, אני רוצה קצת לקצר לעצמי את הזמן של להתלבט אם את בכלל באזור שלי או לא, אוקיי? אם אני יושבת בתל אביב, אז אין לי בעיה למצוא הרבה מאוד צלמים, אבל אם אני יושבת בבאר שבע, או אם אני אפילו בירושלים, ואת בחיפה, סביר להניח שלא יהיה חיבור. אלא אם כן זה משהו מאוד מאוד יוצא דופן. אז כן, יש מקום לכתוב את המיקום, ואם את אזור, העבודה שלך הוא רחב מאוד, אז להדגיש את זה. להגיד שאת מגיעה מי עד. עכשיו, שאולי גוגל יראה אותו יותר טוב אם זה יהיה בנוי בוורדפרס, עכשיו הוא עולה עמוד שני בגוגל. הוא עולה עמוד שני בגוגל, אז קודם כל יש אפשרות לעשות פינג לגוגל, זאת אומרת לרשום את האתרים באופן יזום למנועי החיפוש. כמה זמן האתר שלך קיים, אורלי? תכתבי לי את זה תכף. הרבה שנים ועמוד שני, אז זה לא טוב, אז צריך לטפל. מתי בפעם האחרונה עדכנת בו תוכן?
התחלת לעדכן ממש רק בשנה האחרונה, והשאלה האחרונה שלי, באיזה תדירות את מעדכנת בו תוכן? לפני יומיים זה טוב, אבל כל שבועיים בערך. כל שבועיים זה יפה. כל שבועיים זה טוב. עכשיו, שאלה אחרונה. בגלל שהאתר שלך מתעסק בצילומים, זה הביא אותי ישר לנושא הבא של ההנגשה. את שמה תוכן מאחורי התמונה, זאת אומרת, אם אני לא אצליח לראות את התמונה, אני אראה מה כתוב בה. לא. לא. על כל תמונה שמת משפט או תיאור קצר, אבל זה נמצא, כאילו יש בכל תמונה, כשאני מכניסה תמונה לאתר, יש לי אפשרות בדסקריפשן ויש לי אפשרות באלט טקסט. תקשיבו למה שאני אומרת, כי זה תכף מתחבר להנחיה הבאה שלי, למה שאני רוצה לדבר איתכם עליו של הנגשת אתרים. אלט טקסט, אין לך אפשרות באלט טקסט בוויבלי. אוי, זה בעיה. אז אני הייתי פונה אליהם ושואלת אותם אם יש אפשרות כזאת, כי אולי יש אפשרות ואת לא מכירה אותה. אולי הם ידכנו בינתיים וזה. כי אלט טקסט זה, כשאני מעלה תמונה, אז אני כותבת למי שלא יכול לראות את התמונה, למעשה מה הוא רואה בתמונה. וזה מאוד חשוב, כי בעיקר היום, כשנכנס החוק להנגשת אתרים, כי אנחנו רוצים שגם עיוורים יוכלו לראות את האתר שלנו. אני יודעת שיש כאן סתירה במה שאני אומרת, גם עיוורים יוכלו לראות את האתר שלנו. ואם יש תמונה, אז הם לא יכולים לראות את התמונה, כי איך הם רואים את האתר? יש להם תוכנה שמקריאה להם את התוכן. בכל תמונה, באלט טקסט, זאת אומרת בטקסט שמופיע מאחורי התמונה, אנחנו צריכים לכתוב מה רואים בתמונה, ואז למעשה עם התוכנה של קריאת התוכן, הם יכולים, תוכנה שמדברת אליהם את התוכן, אז הם עוברים על התמונה והם יודעים שיש כאן תמונה של טה-טה-טה-טה, אוקיי? אז בדיוק כאן, צילום אופנה זאגרב קרואטיה, זה יהיה באלט תוכן. התחלתי להגיד על פינג, כן, אני לא מומחית לקידום אתרים, אז אני לא רוצה להיכנס לזה לעומק, אבל יש, אם תעשו בגוגל, תעשו, הילד, אני כבר חוזרת לאלט טקסט. אתם יודעים מה, רגע, אני אסיים עם האלט טקסט, ואז אני אחזור לפינג. כשאני מכניסה, אני אכנס רגע ל-WiseWave, ואני אעשה שנייה אחת, אני אכנס רגע למדיה, אני רוצה להראות לכם איפה נמצא האלט טקסט שלי בוורדפרס. שנייה אחת. פה, במה שנקרא בעברית טקסט חלופי. טקסט חלופי אני מכניסה תוכן. אוקיי? זה יותר חשוב. הכיתוב יופיע בתחתית התמונה, זה מה שיש אצל אורלי. הכיתוב שיש לאורלי כאן, זה במידה ואני אחליט לעשות כיתוב, אז הוא יופיע פה בתחתית התמונה. אבל זה בשביל מי שרואה. בשביל מי שלא רואה, התוכנה תקריא לו את מטעמי חנוכה עד הבית. זאת אומרת, את המשמעות של התמונה. וזה מאוד מאוד חשוב היום, בימים שבהם אנחנו מדברים על חוק הנגישות, שתכף אני אדבר עליו בהרחבה. בנוגע לפינג, תעשו בגוגל חיפוש לפינג, אוקיי? שזה לחבר את האתר בצורה מהירה יותר למנועי החיפוש. ופשוט בצורה יזומה, תעלו את כתובת האתר שלכם, ואז בדרך כלל אתם מקבלים אימייל בחזרה אליכם, ואתם צריכים לאשר את האימייל כדי שהם ידעו שמדובר בבן אדם שעומד מאחורי הפינג ולא באיזה מנוע או משהו אוטומטי, ואז אתם למעשה רושמים את האתר שלכם במנועי חיפוש. זה משהו שצריך לעשות אותו באיזושהי תדירות. אני שוב אומרת, אני לא מומחית לקידום אתרים, ואני לא עוסקת בקידום אתרים, אני כן עוסקת בחידוד התוכן שיהיה נכון. אז הייתי מוסיפה, אורלי, את המיקום שלך, הייתי מוסיפה מחירים, והייתי מוסיפה תוכן כתוב, קצת יותר תוכן כתוב. את לא יכולה להעלות וידאו, את מצלמת וידאו, אם את מצלמת וידאו אז חבל שאת לא מעלה אותו.
ולא ברור לי למה בוויבלי אי אפשר, כאילו, יש דברים שהם בסיסיים, אז אם באמת יש לך הרבה מאוד דברים שהם לא, יכול להיות ששווה לך לבדוק אפשרות של וורדפרס. צריך לשלם בוויבלי בשביל וידאו. ואם את מעלה סרטון ביוטיוב, את יכולה להכניס קישור של יוטיוב לוויבלי? תבדקי אם את יכולה להעלות קישור של יוטיוב, ואז יכול להיות שאת חוסכת לעצמך את המעבר הזה. אבל לגבי הכסף, אני רוצה להעיר לך הערה, created a free website, זה פוגע במיצוב שלך. אם את צלמת מאוד איכותית ויוקרתית, ואת משתמשת בכלי חינמי, זה מוריד מהיוקרה. זה פוגע ברמת האיכות הנתפסת. אז תחשבי על זה בהקשר הזה. אני ממליצה לעבוד דווקא עם דברים שאנחנו משקיעים בהם קצת כסף, לא חייב להיות הרבה כסף, אבל שזה ממצב אותנו במקום הנכון. זה לא שאני לא משתמשת בכלים חינמיים, אני משתמשת בכלים חינמיים, אבל צריך לבחור באיזה כלי חינמי ומתי להשתמש בו, אוקיי? גוגל נותן לנו כל כך הרבה כלים חינמיים, זה לגיטימציה אחת, אבל לקחת אתר ולבנות אותו על כלי חינמי, ואחר כך, במיוחד שבנית אתר שיש לו איזושהי תדמית מאוד יוקרתית, השימוש בצבע השחור הוא מאוד יוקרתי, אז תחשבי על זה טוב. אוקיי, אני רוצה לדבר איתכם רגע על הנגשת אתרים, גם כתבתי על זה פוסט קצר, מי שהספיק כבר לקרוא. יש חוק חדש שנכנס לתוקף באפריל השנה, שמדבר על זה שאנחנו צריכים להנגיש את האתרים שלנו לאנשים שלא רואים, לאנשים שהם קשה להם לשמוע, ולאנשים שיש להם קושי בהקלדה, זאת אומרת שהם צריכים כפתורי קיצור. יש מידע רחב ומלא על זה באיגוד האינטרנט הישראלי, יש כאן ממש איך מנגישים את האתר, מדריכי נגישות וכל מה שצריך לדעת. אני אכתוב לכם כאן רגע את הקישור של זה פה בצ'אט, שתוכלו להגיע למידע המקורי. מה שחשוב, יש כמה דברים קטנים שכל אחד מאיתנו יכול לעשות באתר שלו ברמה של כבר היום. אחד, זה באמת לקחת את התמונות ולשים על טקסט מאחורי התמונות. אז כדאי לעבור באתר ולראות איזה תמונות יש לנו ולהכניס את העל טקסט, וזה בקלות, כל מי שעיוור יוכל בקלות לקרוא את הטקסט שלנו. דבר שני, ואת זה אני עוד לא יודעת בדיוק איך עושים את זה, אבל כפתורי הקיצורים, אני צריכה לראות איך עושים כפתורי קיצורים, אני אלמד את זה ואני מבטיחה לכתוב על זה. ובשביל אלה שלא שומעים, אז הדבר שהם ממליצים לעשות זה כשאנחנו מכניסים סרטוני וידאו, לוודא שיש בהן כתוביות, והיום ביוטיוב זה נורא קל להעלות כתוביות ליוטיוב, אז כל מי שעוסק בשיווק התכנים שלו באמצעות וידאו, אז מעכשיו תוסיפו לסרטוני וידאו שלכם כתוביות, כל תמונה שאתם מעלים לאתר שלכם, תכניסו עליה על טקסט, ודבר שחשוב להבין, באפריל 2016 כל האתרים יהיו מחויבים להיות נגישים. זאת אומרת, מי שיש לו היום אתר צריך לעבור עליו, לתקן אותו ולהנגיש אותו, ואז צריך להגיש את זה לאיגוד האינטרנט הישראלי, להגיד שהאתר שלנו מונגש, ולקבל אישור, ואז הם נותנים איזשהו סטמפה כזה, יש להם איזה תו תקן כזה, איפה הוא נמצא? טוב, אני לא אלאה אתכם כרגע, אבל כאן הם נותנים ממש את האתרים שכבר נגישים, ויש איזשהו אייקון באתר נגיש, טוב, אני לא רוצה להעלות אתכם כרגע. יש איזשהו אייקון שאנחנו יכולים לשים על האתר שלנו, שמעיד שהאתר שלנו הוא נגיש על פי חוק הנגישות, שזה חשוב. מי שבונה עכשיו אתר חדש, מחויב כבר לבנות אותו לפי הפרמטרים של חוק הנגישות, אתרים חדשים. אתרים קיימים צריכים להנגיש אותם, יש לנו 3 שנים לעשות את זה. אני מבטיחה שמהרגע שגיליתי את זה, וזה קרה לפני כמה ימים, באיחור של כמה חודשים, אני, קודם כל, הפרויקט הראשון שלי זה להנגיש את האתר שלי, ואחר כך גם כן לסייע לעסקים נוספים להנגיש את האתרים שלהם, ובעיקר להפיץ את המידע, כי באמת, כמו שכתבתי, אחד הדברים שהכי מתסכלים אותי זה להגיע לאיזשהו בית עסק או מקום מרחב ציבורי ולראות מדרגות וכשאין שיפוע. אז פה באתרים שלנו יש לנו את היכולת, זה בידיים שלנו ליצור את השיפוע, ליצור את הנגישות גם לאנשים שקשה להם, שיוכלו ליהנות מהתכנים שלנו. אז
אם פעם זה הייתה המלצה, היום זה כבר בגדר חוק. אני חושבת שעברתי על כל האתרים של מי שנמצא. אם יש עוד אתר כלשהו שאתם הייתם רוצים לקבל עליו חוות דעת, אם יש לכם עוד שאלות על האתרים שלכם, שמשהו שלא התייחסתי, יש לנו עוד, איזה גודל פונט צריך להיות באתרים שלנו, איילת, גודל פונט 14, ואצלך זה גודל פונט 14 לדעתי. באתר מונגש, הם מדברים על גודל פונט, הם לא מגדירים אם הוא צריך להיות 14 או 13 או 18, אבל הם כן מבקשים שיהיה הבדלה ברורה בין כותרת לבין תוכן. למשל, אני אכנס רגע בחזרה לפונט, לפוסט שלי, אז הכותרת שמופיעה כאן, מי הם האנשים שיהנו מהנגשת אתר, או מה צריך לעשות, כשאני נכנסת, אני אכנס אתכם רגע לעריכה, ברמת התוכן זה מוגדר כ-H1 או H2 או H3, זאת אומרת, בוורדפרס או בכל האתרים, יש לנו אפשרות להגדיר כותרת, אני אכנס אתכם רגע לעריכה, שתראו את זה, זה יהיה הסבר הכי פשוט. לילך, אני כבר עונה לך. כשאני עומדת על הטקסט, אתם רואים שפה כתוב פסקה רגילה. כשאני עומדת על כותרת, אתם רואים שכתוב כותרת ברמה כלשהי. אני בחרתי ברמה 3, אבל כל אחד יכול ברמה שהוא בוחר. מה שהם מדברים על אלה שקשה להם, שלא רואים, התוכנה שקוראת את התוכן גם מדגישה להם מתי יש להם כותרת ומתי יש להם, כנראה שהיא מדברת את הכותרת קצת יותר חזק, או שהיא אומרת להם כותרת, אני לא יודעת איך זה עובד בדיוק, אבל בהנגשה הם נותנים הנחיה שצריך את הכותרות לסמן ככותרות ואת התוכן כתוכן. ואז זה ברור שיש כאן כותרת לעומת תוכן רציף. בסדר? אז פונט קרי בעיניי זה פונט 14. יש מקומות שבהם אני אגדיל את הפונט, אבל כדאי להיזהר מפונטים קטנים מדי, כי פשוט באמת אנשים, אם הקהל שלנו הוא קהל שהוא גם מעל גיל 40, קשה להם לקרוא פונטים קטנים. לילך, איפה היה האתר של לילך? לילך, יש לך מפה בחזרה לאתר, כן? לילך, לי באופן אישי, אין שום בעיה עם זה שיש לך גם תיקים וגם עוגות, שזה שני סלי מוצרים, שיש לך טקסטיל ועוגות, שזה שני סלי מוצרים שאת משווקת. אני לא רואה בזה שום בעיה, שניהם זה עבודות יד שלך, שניהם זה דברים שאת מייצרת, ובעיניי גם יש ביניהם איזושהי סינרגיה, יש כאן איזשהו חיבור שאת יכולה גם אולי להראות באיזשהו שלב של ילדת יום הולדת שעשית לה את העוגה ואולי עשית לה גם את הסמלה ועשית את זה באותו סגנון, לא יודעת, אני מתפרעת תוך כדי, כאילו אני חושבת בכל רם. לכן אני לא חושבת שאת צריכה להפריד, את לא צריכה לעשות שני אתרים נפרדים. אני אגיד יותר מזה, לתחזק אתר בצורה נכונה זה עבודה. זה לא משהו שבנינו אותו ואנחנו, זה שגר ושכח, זה עבודה, ואם אנחנו רוצים שהאתר יקודם נכון מול הלקוחות שלנו, זה אפילו ברמה של עבודה שבועית. זה כל שבוע צריך להקדיש לאתר הזה. ואם תבני שני אתרים, אחד לעוגות ואחד לבגדים, לטקסטיל, אז יהיה לך עבודה כפולה. תצטרכי לקדם גם את האתר של הטקסטיל וגם את האתר של העוגות. לא בטוחה שבעסק אחד זה מתאים. אם לא הייתה סינרגיה בין המוצרים, לא היה איזשהו קשר ברור בין המוצרים, אם זה היה חלפים לאוטו ועוגות, הייתי אומרת לך תעשי שני אתרים שונים לחלוטין. אבל היות ויש כאן סינרגיה מאוד ברורה בין שני הדברים. התמונה הזאת של הזרים לראש, של הסרטים לראש, מצטיירת מצוין עם העוגות. אני לא רואה שום בעיה שהכל יהיה באתר אחד. אז לכן לדעתי את לא צריכה להפריד. יש שאלות נוספות, חברים? אם הכל טוב והכל ברור, אז אני מזמינה אתכם, אחד, להצטרף אליי לדף בפייסבוק, ותכתבו שם איזה מילה, איזה משהו ככה, בתגובה לוובינר, אם זה מתאים לכם, אם לא, אתם לא חייבים. ואני שמחתי מאוד להסתכל על האתרים שלכם ולהכיר עוד אנשים חדשים ואתרים חדשים.
ואני מקווה שהדרכים שלנו יצטלבו בהמשך, בפעילות כזו או אחרת, בהדרכה כזו או אחרת, בכל דבר. אז שיהיה לכם יום נפלא. תודה לימור, תודה לאורלי, תודה לשלומית שישבה איתנו פה מבנקוק, תודה ללילך, לאיילת, למיכאל, לגולן. מקווה שלא שכחתי אף אחד. אני יודעת לפחות על אחת, על יותר מאחת, על כמה אנשים שאמרו שהם יאזינו להקלטה. אני מקווה שבאמת זה יעבוד כמו שצריך. תודה על הסבלנות שהייתה לכם בהתחלה עם כל התקלות שהיו, כי הייתי צריכה להעביר אתכם מוובינר להנגאוט, וכל הכבוד על ההצלחה במעבר המהיר. אני מקווה שאלה שלא הגיעו לא מתוסכלים יותר מדי, ואני אשלח לכולכם עוד מעט אימייל עם קישור להקלטה, כך שמי שירצה לשמוע את הדברים פעם שנייה יוכל לעשות את זה. אז תודה לכולם, ונתראה בהדרכות הבאות.